ערב טוב. זכות. Thank you.
טוב, חברים, חברות. זכות גדולה. ערב טוב לדניאל. אז מתנה גדולה ככה באמת להיפגש. אנחנו רציתי להקדיש את הלימוד לכל מי שצריך שנקדיש לו אותו. באופן חד משמעי. שלום עליכם. שלום עליכם. בלי לפספס אף אחד. שמחה גדולה להיפגש אחרי הרבה זמן שהיה ככה חגים נפלאים. וגם נקדיש את הלימוד לעילוי נשמת משה בן מנוחה. וסוניה בת גרשון, דפנה בת איתן, שרה בת ריה, נוח בן אברהם, אליהו בן סוליקה ורפואה שלמה של פניה אהרון בן תמרה, עידן בן עמול היפה ונטע בת ענת, רחל בת זהבה. אנחנו ככה בימי הספירה, באמת פלא גדול. שבוע הבא כבר, מה? מה לרפואה? לעילוי נשמת? איך? אורלי? אורלי בת אברהם ופזית בת אברהם, לעילוי נשמתם, בטח. אז בעצם הימים של הספירה הם נחלקים לשניים. כן. נחלקים לשניים, זה מזכיר לי ככה כשהייתי בצבא, זיכרונות מהצבא, זה זיכרונות מלחיצים. אז היה אצלנו חדר מלחמה שהיה שם איזה מישהו נחמד כזה שהוא היה עושה טלפונים לאנשים בחמל שם, ומסכנה כל גברת שהייתה עונה לו היה אומר לה, החיים שלי נחלקים לשניים. מהרגע שדיברתי איתך ועד הרגע שדיברתי איתך, או משהו כזה. אז ספירת העומר זה נחלק לשניים, מהרגע עד הרגע שהתנוצץ אורו של רבי שמעון בר יוחאי, ומהרגע שהתנוצץ אורו. שככה אנחנו נוהגים בעצם שהמנהגי הוולות של ספירת העומר הם עד ל"ג בעומר. לפי הרבה מנהגים יש מנהגים שונים בזה, אבל ככה והטעם לזה שכתוב שב-33 ימים מפסח ועד שבועות נהרגו במגפה 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. טוב. בגלל שלא נהגו כבוד זה בזה. אחרי 33 ימים, שחלק מהדעות שזה בעצם קרה בל"ג בעומר, אז נעצרה המגפה הזאת. ובעצם אנחנו מונים 32 ימים שנקראים לב, ואחרי זה מונים עוד 17 ימים שנקראים טוב. בעצם בתוך 49 ימים אנחנו ערב טוב, לב טוב, ערב טוב, ערב טוב צדיקים. אנחנו מתבררים מול הלב הטוב שלנו, מנסים לגלות אותו. ערב טוב. והחלק היותר קשוח זה הגילוי של הלב. החלק היותר סימפטי זה הגילוי של הטוב. יש לנו, אנחנו ממש לקראת בעצם לקראת ל"ג בעומר.
שאז יש איזה היפוך מסוים, גם במנהגים, אבל גם בתנועה של הספירות, ושל של ספירת העומר, שימי הספירה. זה רצון שנזכה לפתוח את הלב, נזכה להגיע לטובת לב שלנו. בעצם המקום הזה שהתלמידים של רבי עקיבא הם בעצם עברו כאלה איסורים קשים בתקופה הזאת של ספירת העומר, הם לא נהגו כבוד זה בזה, שכבוד זה גימטריה לב. כן, פלא גדול. בעצם כשאני מכבד בן אדם אני, זה כבוד מתוך הלב. יש כבוד שהוא לא מהלב, מה שקוראים אגו, זה לא נקרא לתת כבוד אחד לשני, זה נקרא, זה יותר בעצם לדרוש את החלקים שמבקשים פיצוי. אבל כשאני בעצם נמצא במקומי והלב מונח במקומו, אז אני יכול ממש להעניק כבוד לבן אדם. זה אחד מהמתנות הכי גדולות שאתה יכול להעניק לבן אדם, זה כבוד, זה בעצם הכרה בקיום שלו, פלא גדול. אמר לי את זה איזה חבר שהוא שמע את זה באיזה מקום, אני כבר הזכרתי את זה, שבאיזה כפר באפריקה, כשרואים שם כפר נידח כזה, כשרואים בן אדם, אז רואים לו באפריקאית, משהו באפריקאית, וטל, טל הצדיק, כן, והבן אדם הזה שמקבל את הדיבור באפריקאית, הוא עונה, גם כן דיבור באפריקאית, והם נפרדים לשלום. לכאורה זה בעצם לא אומר לנו שום דבר, כי זה באפריקאית. אבל התרגום של המילים שהם אומרים אחד לשני, זה אחד אומר לחברו, במקום להגיד שלום אחד לשני, אומרים לו ככה, פלא גדול. אומרים, הם לא אומרים פלא גדול, הם אומרים ככה. רק ההתלהבות זה לפני. אני מפחד, שלום עליכם. אני מפחד שמרוב התלהבות אני ארוס לכם, אז אני אנסה לא להתלהב מזה. טוב, הם אומרים ככה, סתם, בלי להתלהב מזה. אחד אומר לשני, אומר לו, במקום להגיד לו שלום, אומר לו, אני רואה אותך. כך הוא אומר לו. והשני עונה לו בחזרה, אני קיים. מדהים, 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 מדהים. פלא גדול. השתדלתי לא להתלהב. מה? כן, בטח, אני צריך לראות איך עושים את זה. כן, אבל זה מדהים, כי שלום עליכם. כי בעצם כשאני רואה בן אדם, מה שנקרא, אני חושב אשמה, אני קיים, אז זה עוד יותר מתקדם. רואים אותי, אני קיים. אני רואה אותך, אני זוכר, אני נותן לך קיום בעולם. זה כבוד. פלא גדול. וגם כשלא רואים אותי, אז אני לא קיים. שלום עליכם. כשאני מרגיש שלא רואים אותי, בן אדם יש לו את היכולת לקיים ולבטל בן אדם אחר. איזה דבר מטורף זה, איזה מין יכולת ניתנה לנו ביד, זה מוזר. יש דברים שבעצם בן אדם מכניסים אותו לבית סוהר אם הוא מבטל בן אדם אחר באופן פיזי, אבל אתה יכול לבטל בן אדם באופן נפשי, וזה חוויה מאוד מאוד לא פשוטה. אתה יכול לקיים בן אדם באופן נפשי. אנחנו גם יכולים לקיים את עצמנו כשאנחנו מסכימים לראות. זה מדרגה גבוהה, שלום עליכם, זה זכות, זה מדרגה גבוהה, ומה? גם צמח לא גדל, כן, כל הצדיקים, אז כן, זה נכון שצריך גם וגם, אנחנו גם צריכים ללמוד לראות בעצמנו, טוב, גם לראות בעצמנו את עצמנו וגם... מי שרגיל לראות, אז הוא גם, אז הוא יכול להשתמש בכוח הזה כדי להסכים להיראות, אפילו נתינה אחרי זה, לתת לבן אדם שלידי לקיים אותי, שנזכה שזה הנתינה שלנו. ערב טוב, שלך וחי. אז באמת, באמת פלא, פלא גדול. רק נסיר מהגברה, יופי. זכות.
בעצם התלמידים של רבי עקיבא, זה היה חוויה מתסכלת מאוד. כל יום מימי הספירה מישהו אחר מת במגיפה, זה חוויה נוראית. לא עלינו ולא על אף אחד, שלא יהיו דברים כאלה. זה חוויה נוראית והיא גם לא, היא בלי שליטה. אומרים שבכל יום הספירה שהם נפטרו, זה היה כנגד היום שהם היו בעצם בחיסרון באותו יום. וכדי לרפא את הכאב הזה של תלמידי רבי עקיבא, אנחנו בעצם מייחלים להגיע ללג בעומר ולעבור אותו ולצמוח ממנו. מה? באותו יום, אז אני אסביר את זה, שאלה טובה. אפשר לומר שהחיסרון האמיתי זה בעצם הקושי הגדול ביותר שלי, שזה לצאת מהמדרגה שאני מונח בה. הרי לג בעומר, ספירת העומר בכלל, היא בנויה ספירה על ספירה, מדרגה על מדרגה. ויש שם איזה מין ניסיון כזה שהייתי במדרגה אחת וקלטתי את האנרגיה שמה, וטוב, זה, אני רוצה להישאר שמה. ואז עובר יום ואני בעצם צריך לעבור למדרגה אחרת. אז כל אחד מהמדרגות האלה, מדרגות שהם, יש בהם סכנה בעצם להיתקע בתוכם. ובעצם זה אולי אחד מהדברים, המאבקים העמוקים שיש לנו, זה בעצם להסכים לעבור ממדרגה למדרגה. יש בזה גם את ההשתדלות שלי, וגם יש בזה סיוע משמיים, זה מין שילוב כזה, זה לא רק עבודה שלי. אבל זה גם הרבה עבודה שלי של להסכים לא לפחד להיפרד במדרגה שאני מונח בה. זה קצת דומה ללהיוולד, לא לפחד להיוולד. זה קצת דומה ללהיבקע, כמו ביצה שנבקעת. אז ייבקע כשער אורך. ייבקע, כמו קליפה של ביצה. אז בעצם המתנה שרבי שמעון הוא הביא איתו, זה מתנת הבקיעה הזאתי. הוא הביא איתו את המתנה הזאת בתורה שהוא הביא, שגם אחרי זה נכתבה כספר הזוהר. ניגע בחלק מהמהלכים שככה מתחילים 10 ימים לפני למד דלת לעומר, שאז נגמר האבל לגמרי. 10 ימים לפני זה זה כף דלת, כף דלת לעומר, שזה היה כבר, עברנו את זה. זה כנגד 24 ספרים שיש בתנך. בתנך יש 24 ספרים כמניין קד, כלי. וכשאני ממלא את הקד הזה, אני בעצם קולט שהלמידה שלי הגיעה לאיזה רמה מסוימת שהיא צריכה כרגע לעבור שינוי, כי אם היא לא תעבור שינוי אז אני אשאר תקוע. הניסיון שלי בכף ד' ביום ה-24 הוא ניסיון של להישאר באותה מדרגה ופשוט להגיד, וואלה, אני יודע כל כך הרבה דברים, אז אני אשאר בהמון שאני יודע, במקום להיפתח לקד אחר, ששם אני לא יודע כלום. התיקון לזה זה דח, תחדוך. בעצם המתנה שיש לי כשאני שומר על איזה פסון מסוים, על איזה תדמית מסוימת, זה להצליח להיות, גם לשבור אותה, שזה נקרא דח. זאת אומרת, לא להיות בדיכאון, אלא להיות זה לא מומלץ, אבל להסכים לשבור את הידיעה שלי. בעצם בתוך עולם הלמידה קיים ניסיון מאוד מאוד גדול. מאוד מאוד קשה ללמוד משהו. ללמוד משהו חדש זה מאוד מאוד קשה. אני יודע שהנטייה שלי הטבעית בדרך כלל כשאני רוצה ללמוד משהו, אז אני... אני מאוד אוהב לגשת לספרים שיגלו לי את מה שאני יודע. עכשיו אני אבוא לספר והוא יגלה לי את מה שאני יודע, איזה כיף. והחוויה לגלות מה שאתה יודע היא מחזקת את מה שאתה יודע, אבל היא בעצם לא מצמיחה אותך. כשאני עולה על זה, אז אני מבקש ללמוד משהו חדש לגמרי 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 לגמרי, משהו שבעצם ישנה אותי לחלוטין מקצה לקצה. אני רק אבדוק שקלטתי את השיעור, כי כבר ראיתי השבוע שקרה לי ש... כן. תודה. ארבע. שכוח.
אז בעצם חוויית הלמידה היא דורשת ממני להיות באיזה יכולת התרוקנות, להגיע למקום שהוא באמת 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 מבקש לעבור שינוי מהותי בלי התנגדות. אחרי הדח אני עובר ומגיע למקום שנקרא כה זה מקום כהה, שאני מזהה משהו אבל באופן חלקי. אני עובר דרך המקום הכהה, אני מזהה שאני לא מזהה. ביום הכבב, כבב זה 26 כמניין כבד, אני פוגש את הצרכים שלי הבסיסיים ביותר. שבעצם כשהייתי באינטלקט, בלימוד, אז לא הסכמתי לפגוש את הכבד שלי, את המקומות ההישרדותיים, את המקומות הפשוטים שלי, את המקומות הטבעיים שלי. פתאום אני לאט לאט נחשף אליהם, והם נורא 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 מקומות שיכולים להעליב אותי, ואני מבין שאני חייב לעבור דרכם. אחרי שאני פוגש את הכבד ביום הכבב, אני מגיע ליום הכבזיין, יום שמבקש משהו זך, משהו בעצם משהו מאוד מאוד כנה, משהו מאוד מאוד אמיתי. טוב. הבקשה הזאת למשהו זך היא בקשה מאוד מאוד אמיתית. ביום הכפחת אני מתחיל לגלות את הכוח שיש בתוכי, את הפוטנציאל שיש בתוכי, שאני רוצה להתוודע אליו מחדש. ביום הכפתת אני אומר קאט, די. שכפתת זה גימטריה כאח, מתנך כאח לי, נשון יכולת איחוי וריפוי. אני מאמין שיש אפשרות לרפא בין הכבד לבין הכוח, בין המצב ההישרדותי או הטבעי שאני מונח בו היום, לבין הכוח, לבין הרצונות העמוקים שלי. ואז אני מגיע ליום הלמד, אני מתחיל ללמוד. אחרי שאני מתחיל ללמוד, אז פתאום אני מפתח את התשובה הנפלאה שנקראת למד א'. לא. אתה רוצה את זה? לא. לא, לא רוצה את זה. רוצה לבוא לשחק משהו? לא. זהו, אני עושה המון המון פתאום ברקסים וצומות לשגרת החיים שהייתה מובילה אותי עד עכשיו. פלא גדול. זה אחד מהחלקים הנפלאים. ולפני שנפתח הלב ואני מגלה מה כן, שזה היום הלמד ב', אני צריך לעבור דרך יום הלמד א'. מסתבר שהלא יותר ברור מהכן. כן. וכשאני מגיע ליום הלמד ב', אני פתאום מבין שאני רוצה משהו, אבל הוא עוד לא גלוי לי במילים. ואז מגיע יום הלמד ג', לג, גל עיניי, שון כוח הגילוי. כוח הגילוי מגיע. אחרי שמגיע כוח הגילוי, לא מעט אני הולך להציר מהדבר הזה, אל תדאגו. מגיע יום הלמד ד', שזה לתלות את מה שגיליתי, להצליח בעצם לאט לאט לאסוף חלקים חלקים ולהצליח לתלות אותם. דל כלפי חוץ אולי זה נראה כמו איזה פעולה ענייה, פעולה לא יודעת, פעולה שהיא חסרה, וכלפי פנים אני בעצם אוסף ואוסף ודולה ודולה. דל זה בעצם חלק מאותיות ילד, כוח הילדי שבתוכי, הוא בעצם מאפשר לי לדלות. כשאנחנו מגיעים ליום למד דלת לעומר, אז מפסיקים מנהגי האבלות. אומרים שהמזל של ישראל הוא דלי, אותיות ילד.
בעצם כוח הילדי שבתוכי הוא מאפשר לי לדלות, וכוח הזקן שבתוכי הוא רק רוצה להיות במקום של הדעת, של להיות עם ידיעה. אחד מהרפואות הגדולים שלי כדי ללמוד זה בעצם לעבור דרך המקומות שהם לא יודעים, שהם פוגשים את המקומות של הדכדוך, של הכבד, של השבירה, של הקונפליקט, כדי ליצור לעצמי מציאות חדשה. בעצם הבקשה שלי היא בקשה מאוד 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 גדולה, והיא לעבור מדרגה לדרגה, ממצב למצב. זה אולי אחד מהמציאויות הכי מדהימות שבאדם יכול לעשות. אז מובל תלמידי רבי עקיבא שהם כל אחד הוא בעצם נפגע במדרגה אחרת שהוא לא הצליח להיבקע מתוכה, להשתנות, לעבור שמה איזשהו תהליך של שינוי. בעצם אנחנו בתוך המדרגות שאנחנו עוברים, אנחנו לפעמים עוברים אותם בחוויה לא פשוטה של ממש שבירה. אנחנו צריכים לדעת איך להישבר. שלום עליכם. לדעת איך להישבר, איך להיבקע נכון. שלום עליכם. אומרים שבל"ג בעומר בעצם זה היה יומו האחרון של רבי שמעון בר יוחאי, היום שהוא נפטר בו גם. אומרים שזה גם היום שהוא נולד בו. היום שהוא נפטר בו בעצם זה היה יום של כינוס, הוא נקרא עידו הזוטה, הכינוס הקטן. היו שני כינוסים, אחד גדול שנקרא הידרה רבה, הכינוס הגדול, והיה כינוס אחד אחרי זה, כינוס קטן. בכינוס הגדול ישב רבי שמעון בר יוחאי עם 9 תלמידים שלו, הם היו ביחד קבוצה של 10, והוא ביקש להוריד לעולם ידע שהוא יעזור לתיקון שלו, של למידה, של התפתחות, של תורה של 3 קווים, חסד, גבורה ותפארת, 3 צדדים של נפח. בעצם בכוח הלמידה הזאת שהם ישבו בתוך הלילה ולמדו, אז היה שם משהו נפתח בעולם. רבי שמעון בלימוד שלו הוא מספר על רבי עקיבא ו10 הרוגי מלכות שהם נהרגו, גם כן היו 10 אנשים. הוא אומר ההבדל בינינו לבינם זה שאנו תלויים באהבה, אנן בחביבות התליה מילתא, אנו העבודה שלנו תלויה בכוח האהבה. וחלק גדול מהמתנה בעצם שרבי שמעון הוא מביא, כשאני לוקח את המתנה הזאת, היא מתנה של אהבה. בעצם כל בסיס העבודה שאנחנו רוצים לעבוד דרכו הוא בסיס של עבודה, לא של כעס, לא של כאב, לא מתוך המקומות האלה. זאת אומרת, אני יכול להיות לא במצוקה ולא בדכדוך ולהיות בתדמית מאוד מאוד יפה, אבל לא להיות במקום של אהבה בכלל. ואני יכול להיות מונח במקום של אהבה, וזה יאפשר לי להיות במקום גם של שבירה ואפילו של ריסוק אם אני אצטרך, אבל אני יודע שהשורש שלי הוא שורש חזק של אהבה. הם יצאו ממש למסע בתוך הכינוס הגדול הזה, מסע לא פשוט, שמובא בזוהר ש3 מהתלמידים לא יצאו מהמסע הזה, לא חזרו, כן, נפטרו באותו מסע. מזעזע. אחד מהם, רבי שמעון, הסתכל עליו, קראו לו רבי יסע, ואמר לו, תדע לך שלצערי, אתה תמות לפני שהביצה שלך תיבקע. כן. בעצם יש לנו את התפילה העמוקה הזאת ש לפקיעת הביצה, להצליח בעצם לקבל את המתנה הזאת של להצליח לעבור ממצב למצב. התודעה שהיא בבחינת למות זה בעצם מצב שאני מזהה על עצמי שאין לי את האומץ לעבור את הפקיעה הזאת, וכבר אני נרכב כביכול באותה מדרגה שאני מונח בה.
כשאני מעיז להיבקע, אז משהו שם קורה. ישבתי עם איזה חבר לפני כמה זמן, והוא סיפר לי שהוא יום יום בעבודה חזק בהייטק הקדוש, מה שנקרא. הוא אמר לי, אני בכלל, דיברנו ואמרתי לו, אתה כולך הוגה בכלל, אתה כולך מלא מחשבות. אמר, נכון, אבל באמת גלגול אחר הייתי אמור לצאת אולי איזה הוגה. אמרתי לו, אתה בכלל לא מאמין בגלגולים. אמרתי לו, זה יותר גרוע, אני מקומך הייתי ממש נלחץ. מילא אם אתה מאמין בגלגולים, זה יותר משחרר אותך, אבל בסדר. אבל טוב. אז אמרתי לו, אז למה אתה לא עושה את מה שאתה רוצה לעשות? אמר לי, כי אין לי כישרון. אמרתי לו, לא מאמין לך, זה לא סיבה אמיתית בכלל. אמר לי, כי אני לא רוצה. אמרתי לו, לא מאמין לך. אמר לי, כי אני מפחד. אמרתי לו, אני מאמין לך. זה כל כך מפחיד לפקוע ביצה, זה מפחיד עד כדי כך שאני מעדיף לפעמים למות לפני שתיבקע ביצה. אני לא מדבר חס ושלום על דברים טרגיים שמופיעים בעיתון, אני מדבר על דברים טרגיים שמופיעים בעולם הנפש שאף אחד לא יכתוב אותם בשום עיתון. נמצא עוד בן אדם שלא קיים את הייעוד שלו, המהדורה הראשית, ידיעות אחרונות. א', פחדתי להשתחרר. באמת, באמת התפילה הגדולה שלנו היא לזכות לראות את האור בוקע. כוח הזוהר, הזוהר הקדוש, מה שהוא הביא איתו, מובא בזוהר המילים האלה, בזה החיבור יצאו בו מהגלות. ככה המילים, השיר ששרתי מקודם, זה מבוסס על המילים שהופיעות בזוהר, שרשמי בעצם הוא הביא את המילים האלה, ובעצם כל תורת הזוהר היא עוסקת בכוח החיבור, כוח של בעצם לצאת מהגלות ולצאת מהבדידות. כי בעצם החוויה המתסכלת ביותר שאני פוגש בתוך העולם הביצה הזאת זה הבדידות. ובעצם יש דברים שאני מזהה שאין לי את ה... זה לא השאלה שלי אם כרגע אני אעשה אותם או לא אעשה אותם. אלה לא הדברים שהם בעצם בכלל בנקודת הבחירה שלי. כשאני נוהג להציק לעצמי בדברים שהם לא בנקודת הבחירה שלי, זה דבר מאוד מאוד נפלא ופולני מצידי לעשות. אז למה אתה לא משהו שאחר שאתה לא? אבל כשאני מסכים לשחרר את הדברים שאני צריך לשחרר, אז נפתח לי בעצם הביצה שממנה אני אמור לבקוע. וזאת היא התפילה העמוקה, העמוקה מאוד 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 שיש לנו. אז ביום האחרון שרבי שמעון בר יוחאי היה חי, הוא ככה אמר את ה... הוא ביקש להגיד כמה סודות אחרונים לפני שהוא נפטר, והוא עמיד את את שבעה החברים הנותרים, זאת אומרת שישה והוא, שיהיו שם בזמן בזמן שאומר את הדברים. ואחד מהתלמידים שלו, שמו היה רבי אבא, הוא כתב את מה שרבי שמעון אמר. ובסוף המילים הוא כותב שרבי שמעון בר יוחאי אומר את הפסוק, כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם. פסוק, כי שם ציווה השם את הברכה. והוא מפרש את הפסוק הזה, וכשהוא מגיע למילה חיים, אז רבי אבא הוא לא מסתכל על רבי שמעון, הוא מסתכל על המחברת, והוא כותב, הוא כותב את המילה, כי שם ציווה השם את הברכה, והוא מחכה לשמוע את המילה חיים, והוא לא שומע. לא שומע. אז הוא נבעל.
ואז הוא שומע בת קול בשמיים שאומרת פסוק אחר, שכחתי כרגע את הפסוק, שמזכיר בתוכו חיים, הוא אומר, אז אולי באמת הוא בכל זאת עדיין יחיה, אבל הוא שומע בת קול אחרת שאומרת, חיים שאל ממך נתת לו, כבר היה אמור למות לפני תקופה ארוכה, וכבר הערכת לו את החיים. אז רבי אבא נבעל אומר, אוי, זה לא נשמע טוב מה שהולך פה, ונשמתו של רבי שמעון יצאה בחיים, פלא גדול. רבי עקיבא, הנשמה שלו יצאה מילה אחד, כשהוא צעק שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. והנשמה של רבי שמעון יצאה במילה החיים, לפני שהוא הוציא את המילה חיים מהפה. כי בעצם המתנה הזאת שיש בספר הזוהר, היא מתנת החיים. המתנה הזאת של החיים היא בדיוק המתנה שמאפשרת לי לצאת כל פעם מבודד לביחד, כל הזמן. זה מין עבודה שהיא לא נגמרת באף שלב. היא לא נגמרת כשאני עושה איזה מעשה טוב, היא לא נגמרת כשאני מתחתן, או כשאני אבא או סבא, כי אני כל הזמן פוגש את הנקודה המהותית שהיא רודפת אותי בכל מצב, שהיא נקראת נקודת הבדידות. בכל מדרגה ומדרגה, כשאני מסיים אותה, אני שוב פעם מגיע לנקודת הבדידות. ושוב פעם אני מבקש להיבקע, להגיע למקום של חיבור. אז ייבקע כשחר אורך. אז בעצם התפילה העמוקה שמתחבאת היא היכולת שלי להיות שמה, בתוך הלמידה שאני צריך להיות בה כרגע. יש לנו את הגעגועים שלנו לחיים אחרים, לכל מיני דברים שאנחנו רוצים. אבל יש מין פלא ברצונות האלה, המדהימים, שאחרי שאנחנו מקבלים אותם, אז זה לא שאנחנו מפסיקים אותם עם רצונות, או עם... זה בעצם זה לא ש... והרצונות האלה הם נפלאים. רבי נחמן מדבר שכשבן אדם רוצה דברים, זה מראה שהוא חי. אחד מסימנים של חיים. אבל יש עוד עניין, שאני צריך לזהות את הלמידה הנוכחית שיש לי בתוך החיים שלי. את המדרגה הנוכחית שאני מונח בה ושאני מבקש כרגע להיפתח, להיבקע, להתפתח. וזה הניסיון האמיתי אולי שיש לנו בתוך... בתוך מהלך החיים, כן. למה מה? אז מספרים שהיו חכמים שהשיטה שלהם ללמוד, השיטה שלהם להתפתח הייתה משורש היראה והצמצום. והיו חכמים שהשיטה שלהם להתפתח הייתה משורש האהבה והפתיחות. וזה דבר מאוד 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 יקר שבאדם ידע מה השורש שלו. רוב האנשים שבאים ללמוד אצלי הם משורש הצמצום והיראה. סתם, זה היה סתם. אבל כן, בעצם ההפך, אמרתי רק בצחוק, כל כולי צחוק. זה באמת באהבה. רוב התלמידים שבאמת זה רק מאהבה, זה נשמות אהבה. ברוך השם זכיתי. בעצם כשבן אדם הוא יכול להתפתח בכוח הצמצום והיראה, אז כנראה שזה מה שיפתח אותו. וכשבן אדם לא יכול להתפתח מכוח הצמצום והיראה, שזה הדגש שסביבו הוא יושב, אז זה לא מה שיפתח אותו. יש לנו המון המון מחלוקות של דורות בדברים האלה. לפעמים יש הורים משורש הצמצום והיראה, שזה מה שהם, זה מה שבעצם מקים אותם בבוקר, מרדים אותם בערב, מאכיל אותם בצהריים, והם נסים לדבר עם הילד שלהם, תהיה בצמצום ובעירה. אומר להם, ואני אהבה ושמחה, יש לנו פה בעיה, קונפליקט אמיתי. בעצם הגילוי שרבי שמעון בר יוחאי מביא, שאני יכול לעבור ממדרגה למדרגה כשאני מונח באהבה. יש לי בעצם את המחשבה שמה שיעביר אותי ממדרגה למדרגה זה יהיה כוח של
להכאיב לעצמי. זאת אומרת, כשאני נמצא במקום מסוים, אני אקח איזה מין מחט כזאת מעצבנת, וכל פעם אני אתן לי איזה דקירה קטנה על היד, ואני, אוקיי, אני אקפוץ קדימה, כי נתתי לעצמי איזה בעיטה. אני אקום הבוקר מתוך רגשות אשמה, מתוך עצבים, מתוך לחץ. זה שיטה אחת. ויש עוד שיטה, לקום, כי אני ממש, ממש יש לי חשק לראות את היום הזה. כי אני שמח לעשות את מה שאני, כי הלב שלי מסכים לעשות את זה. וגם ההרפתקה של לעבור ממדרגה למדרגה, זאת לא אמורה להיות הרפתקה מדכאת, זה אמורה להיות הרפתקה שהיא מגיעה משורש השמחה. וכשאני מגלה את שורש השמחה במקום הזה, אז זה פשוט להיות הרפתקן. וזו בחירה מאוד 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 נפלאה. בעצם ככל שהלב שלנו יותר בהירות ובחיות, אז הוא פשוט, הוא שמח בחלקו, והוא שמח גם לעבור קדימה לחלק הבא. אחד מהצורות שאני מזהה כשאני הפסקתי להתקדם, זה כשאני נזכר יותר מדי בנוסטלגיה. עודף נוסטלגיה זה סימן של סכנת נפשות, מה שנקרא. ככה כתוב שכל האומר הלל יותר מדי, הרי זה מגדף. באדם אומר הלל, הלל זה כאילו פסוקים מתהילים בעצם. הוא אומר את זה, אומר, וואלה, אני עכשיו אפרגן לעצמי בלי ברכה. אני ארגיד הלל מלא, זה לא טוב, כתוב, אם הוא עושה את זה ממקום של הלל. כי בהלל בעצם מוזכר העבר, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז. שני אנשים נפגשים, הוא אומר, בונה, איזה חברים טובים היינו בכיתה ג', אתה זוכר? חבל על הזמן, איזה כיף היה. בוא נשתה את זה בירה, נעשה לחיים, סבבה. איפה אתה גר? פה באזור, יופי, בוא נפגש גם מחר, תענוג. נפגשים למחרת, אתה זוכר אז בכיתה ג' את המורה בתיה? בטח זוכר. זוכר את הילד יוסי? בטח זוכר. יופי, נפגש גם מחרתיים? טוב, בסדר. מתחיל להיות מעיק, כי מחרתיים גם כן כיתה ג' עולה. אז אתה אומר, תקשיב, נשמה, אני לא יכול לחיות על כיתה ג', זה לא מזין אותי. לא יכול. בוא נראה מה קורה היום. אז כשאני בעצם, כשאני חי על עצמי, על הזיכרונות של עצמי, אני בעצם מבין שמשהו פה נרדם, ומשהו פה מבקש להיבקע. אני מבקש בעצם שזה לא מה שיזין אותי, העבר שלי. אני מבקש שכוח העבר הוא יהיה כל כך עוצמתי בחיים שלי, שאני לא אהיה בשפיטה, במרמור, שבעצם משביטים את הכוחות, כי בעצם השפיטה והמרמור, כשהם חזקים, הם כל כך חזקים שלא רק שהם לא יגרמו לי לעשות שום צעד בחיים, הם רק יגרמו לי להיות מדוקה ושפוט שלהם, מושפט. לא, אין לי מילה שמסבירה את החוויה. נשפט. נשפט? לא, לא. אבל באמת המקום הזה הוא מקום שמבקש גאולה. אז יום לג בעומר, שהוא יום של גל עיניי, הביט הנפלאות מתורתך, תגלה לי את העיניים, בעצם תגלה לי את הרצונות העמוקים הכמוסים שיש לי בתוך הלב. הוא יום שיש בו בחינה מסוימת של גאולה, שדברים, שהשמיים נפתחים, שהתודעה שלי מסכימה להיפתח. והבקשה היא שהתודעה הזאת תיפתח מתוך מקום טוב, מתוך מקום כנה. מסופר על בעל התניה, סיפור נפלא שאשתי היקרה סיפרה לי כהרגלה. בעל התניה, שהוא היה, הוא התחתן, אז היה לומד המון המון תורה, וההורים של אשתו היה אז מנהג כזה, מנהג מה שנקרא אחלה מנהג, של להיות סמוך על שולחן חמחה, מה שנקרא, היו מפרגנים החמים. כן. אז הוא ישב שם אצל חמיב ולמד תורה, אבל לא בדיוק קלטו אותו. חמיב וחבותו, הורים של אשתו, לא בדיוק קלטו אותו. והוא היה יושב ולומד המון, אבל הוא גם היה נראה להם קצת מוזר, הוא היה נראה להם גם לומד אבל גם רוחני, מה הקשר בן אדם לומד ורוחני?
אז הם לא בדיוק הצליחו להכיל את זה. כן. אז הם ניגשו לבת שלהם, אמרו לה, יום יום, תתגרשי ממנו, תתגרשי ממנו, תתגרשי ממנו. כן, מה שנקרא, הורים נפלאים. אז אולי זה לא כזה הרעיון טוב להיות סמוך על שולחנו, אבל היא הייתה, היה לה מין עמוד שדרה כזה מדהים, והיא פשוט לא השגיחה עליהם בכלל. אז הם אמרו, טוב, אז אי אפשר להשגיח, לשכנע אותם שיפרדו, לפחות נעשה להם את המוות. זה המעט שאנחנו יכולים לעשות. אז בעצם באותו יום היו מתחילים גם לעשות להם פרצופים וגם דברים כאלה. זה אני מניח, האמת שזה לא היה כתוב בסיפור, אבל אני אוספתי את זה בעצמי, אני מודה, לא נוסיף סתם על זה. אבל מה שכתוב שם במעשה, שהיו מפסיקים לקנות לו נרות שהוא ילמד להורם. עכשיו בעל התניה לומד לילות שלמי, והוא פשוט היה איכשהו מנסה להשתמש באור הלבנה כדי לקרוא, שזה מאוד לא פשוט כשאין לך מנורות. אני מניח שמאז מודעות למשקפיים, אז בטח היה לו משקפיים אחרי התקופה הזאת. אבל הם לא קנו לו נרות, וגם בלילות החורף הקרים הם לא היו מדליקים את התנור, והוא פשוט היה קופה תוך כדי הלימוד. בבוקר הוא היה כזה כפור. במשך שנים זה היה ככה, וזה עוד חלק נפלא בסיפור, עד שהוא הגיע לגיל 20. שנים, זאת אומרת, לדובר בן אדם נשוי, עד שהוא הגיע לגיל 20. פלא גדול. הגיע לגיל 20, קם בבוקר, הסתכל לחוץ על השמיים ואמר, זהו, אני מרגיש שאני יכול להמשיך הלאה. לקח, נסע עם אשתו ונסע למגיד ממזריץ' והתחיל עם עוד תורה חדשה. כתוב שכשהוא נסע, אז הוא כשהוא נסע בעצם היו לו, הוא היה בפרשת דרכים, היה לו דרך אחת לנסוע לגאון מווילנה, והיה לו דרך שנייה לנסוע למגיד ממזריץ'. הוא אמר, שם בווילנה יודעים איך ללמוד, ובמזריץ' יודעים איך להתפלל. אז הוא אמר, ללמוד אני יודע קצת, אבל להתפלל אין לי מושג בכלל איך עושים את זה. אז אני אסע למזריץ', פלא גדול, פלא גדול. הוא נסע למזריץ' והפך להיות תלמיד של המגיד ממזריץ'. ואחרי זה פתאום, אך. כן, כן, נוג. סברייס למזריץ'. ו... ואחרי תקופה מסוימת הוא התחיל להתפרסם מאוד כמו הצדיק מלאדי, או משנה עוזר זלמן מלאדי, בעל התניה, והתחילו ממש לדבר עליו ולהגיד, צדיק מלאדי, שלום עליכם. והצדיק פה, הצדיק שם. בקיצור, האמא של אשתו שומעת הצדיק מלאדי, הצדיק מלאדי, אומרת, וואי וואי, איזה בושות יש לי שלא ככה הייתי בכזאת אחיזה מול הבן אדם, מסכן, כולה רצה ללמוד ולהיות רוחני. זה כנראה דברים ש... למה זה לא מסתדר לי בראש? הלוואי שהייתי יכולה להגיד לבעלי, אבל הוא כבר נפטר לפני הרבה שנים. ועכשיו אין לי דרך ל... וואה, המעט שאני יכולה לעשות זה שעכשיו הוא יגור אצלי. אבל בינתיים כבר עכשיו, בעלתניה הוא גם מבוסס כלכלית, וגם הוא די מסודר מכל לבחינות, כי הוא... הצדיק מלאדי, וגילו אותו, בא אליו ואומרת לו, תקשיב, אולי תהיה סמוך על שולחני, כמו פעם, בימים הטובים. אז אמר לה, וואי, תודה רבה, זה באמת עדיף מצידך, אבל לא, לא, תודה רבה. כן, היא אומרת לו, לפחות, אני גם אתן לך, על כל מחסורך וגם על החסידים שלך אני אתן לכולם לאכול, גם לחסידים שלך, זה המעט שאני יכולה לעשות. הוא אמר, לא באמת, תודה רבה, זה באמת אין צורך, יש לנו מקום ואנחנו ממש מסודרים בו. אבל אני מתעקשת, אני רואה שאת מתעקשת. בקיצור, היא התעקשה מאוד. אז הוא אמר לה, אני אגיד לך סיפור. אמר, תינוק כשהוא נמצא בבטן של אמא שלו, זה אולי אחד המקומות הכי נפלאים בעולם. הוא נמצא שם בתוך רחם, ונר דלוק על ראשו, ויש לו אוכל, והוא לומד כל היום וכל הלילה, והוא גם כשהוא ישן הוא למד, והוא באיזה תודעה מדהימה של הרמוניה, ואז הוא פשוט נולד, והוא אין מצב שיחזור לבטן של אמא שלו.
זה כי מקום שבעצם סיימת, אז פשוט סיימת. פלא גדול. פלא גדול. אנחנו פוגשים בתוך המפגשים שלנו מול המדרגות, מול עולם המדרגות, אנחנו פוגשים המון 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 אתגרים וחיים. יכולת מציאות שכשאתה נמצא בתוך המדרגה המסוימת, כל מה שאתה רוצה זה איזה רצון מסוים, והמדרגה הזאת לא מאפשרת לך אותו, וכשאתה יוצא מאותה מדרגה, אתה עובר למדרגה אחרת, אז פתאום המדרגה הקודמת קוראת לך ואומרת לך, תקשיב, אני אתן לך את מה שרצית. ואתה אומר לה, זה כבר לא יעזור, כי אני כבר לא נמצא במדרגה הזאת. זה כבר לא רלוונטי. זה מדהים כמה הרלוונטיות קשורה לזמן. כן, נכון. והוא מסכן רצה אוויר. אני מניח שהוא סלח לה, אבל יש דברים שאתה יכול לעשות תשובה ברובד הלב והמחשבה, אבל הם כבר לא רלוונטיים במציאות. זה פלא, זה לא פשוט לגלות את זה. יש מציאות, יש מדרש כזה שאני אגיד אותו ככה עכשיו כי הוא נזכרתי בו, אבל אני אוהב להגיד מדרשים שאני נזכר בהם ולא לדייק בהם גם כן. זה בטח זה מה שאני אעשה עכשיו. אבל כן, אני חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות למשה רבנו, ומשה רבנו לא זוכר את זה בדיוק איך זה, על איזה פסוקים זה יושב, אבל משה רבנו לא רצה. אחרי זה כשמשה רבנו רצה, אז הקדוש ברוך הוא לא רצה, כי כן, כן, יפה. בעצם הרעיון שם זה, יש מקומות שאתה אומר, מה זה משחק הזה של קשה להשגה חס ושלום? זה לא זה, זה עניין של רלוונטיות. יש לנו מציאות בתוך, באיזה מדרגה אתה מונח כרגע. כשאתה מונח בתוך מדרגה מסוימת, זה כרגע מה שרלוונטי לך, אתה תרצה את זה בכל מאודך ובכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. אבל כשתצא מהמדרגה הזאת, זה פשוט לא יהיה רלוונטי. יש את זה במערכות זוגיות. אחד נורא נורא רוצה את חברו, ואחרי זה כשכבר נמצא במקום אחר, אז הוא אומר, טוב, אז אני אתן לך את מה שרצית, אבל זה כבר לא רלוונטי עכשיו. כבר נמצא במקום אחר. זה נמצא בהורות מול הילדים. זה נמצא גם בינינו לבין עצמנו. בכל מיני מציאויות, בכל מיני מהלכים, בכל מיני תהליכים שאנחנו עוברים, שבעצם אני בהם פוגש את הסוד הזה של המדרגות. כשאני נפרד עם מדרגה, זה אחד המתנות הגדולות. זה פרידה שהיא בריאה מאוד. כדי להיפרד עם מדרגה שבעצם יצאתי ממנה, יש לי ניסיון להיפרד שם בהכרת הטוב. גם בעל התניה הוא יכל להגיד לה, תגידי, את לא מתביישת, איזה חיים עשית לי אצלך. נורא היה שם זוועה, אבל לא, הוא השווה את זה למקום הכי טוב שבן אדם יכול להיות בו, שזה עיבור, מקום הלידה. הוא אמר לה, זה היה חשוב להיות שם, הייתי באיזה עיבור מסוים שם. כן, פלא גדול. יפה, יפה. לקץ אותה עם הנר על ראשו. אז באמת יש בזה פלא. יש בזה פלא גדול, בגלל שבעצם כשאני מסיים מדרגה, חלק מהפרידה שגם כן היא מגיעה מצד שמאל, מצד הגבורה, זה בעצם להיפרד ממדרגות ברמה שאומרת, טוב, שמה באמת היה מצומצם, והיה חנוק לי שמה, והיה קטן. פה המקום הגדול זה מקום רחב. זה טוב, אין מה להשוות. אבל יש דרך אחרת להיפרד עם מדרגות, להגיד הכרת הטוב, להיות שמה, שמה היה טוב ופה יש טוב אחר, פה זה טוב שאני צריך אותו כרגע במדרגה הזאת של חיי. ויש לנו את התפילה הזאת גם להיות בתוך מדרגה, בכל מדרגה שיש לנו בחיים, לא לברוח למדרגות שאנחנו לא מונחים בהם, כי בעצם הן מונעות ממני להתמודד עם הכאן ועכשיו. מצד שני, לדעת להיבקע, להיות בלמידה חדשה, לדעת להיחשף לגילוי החדש שהוא מחכה לי.
ו... וכשאנחנו יוצאים ממדרגה למדרגה, יש לנו גם כן את הבקשה הזאת להיות בהכרת הטוב האמיתית, במקום שהוא בעצם בעצם שהוא יכול להיות בהכרת הטוב, שהוא בעצם אומר אני נפרד המדרגה הזאת כי אני צריך להיפרד ממנה. יש לנו כל מיני, יש לנו מציאות שזה, שאין לי את הפריבילגיה לזה, ואני צריך להיות שם באיזה סלידה או בכאב. אבל התפילה שלנו זה להיבקר נכון. לקבל את הנקודת הפנימיות שרבי שמעון בר יוחאי מביא איתו, שמאפשרת להיות ביחד, ומרשה לי לצאת מנקודת הבדידות השורה בכל מדרגה ומדרגה. כן, המדרגה החדשה זה סיוט למצוא אותה. בכוונה על זה לא דיברתי. אני הולך לקטעים הקלים יותר. לא, המדרגה... לא, המדרגה החדשה זה משבר למצוא אותה, למדרגה החדשה. זה ממש צריך מבחינה מסוימת כדי למצוא מדרגה חדשה, צריך באמת להגיע למקום שאני לא יודע. כי בכל מדרגה יש מקום שאני לומד, ואז אני יודע. ואז אני, כשלהגיע למדרגה חדשה, אני חייב לא לדעת. חייב לא לדעת. אם אני מסכים לא לדעת, אז זה נפתח מאליו. אבל... אבל מה? זה לא יקרה שאני אסכים. זה לא יקרה ש? שאני אסכים לא לדעת. לא, זה יקרה, למה לא יקרה? בטח יקרה. זה רק צריך לדעת שכשאני לא יודע, אז אני לא אמות. זה רק ירגיש ככה, אבל... נכון. נכון. אז מה עושים? שאלה טובה. אז יש מדרגות שהן לא הבחירות שלי באמת. שהן בחירות של הקדוש ברוך הוא ואני לא יכול להיכנס אליהן. ויש מדרגות שהן הבחירות שלי. זאת אומרת, שמה זה מאוד מאוד מתעתע, כי אני בעצם נאחז במדרגה של הקדוש ברוך הוא. ובעצם זה לא המדרגה שלי. המדרגה שלי היא שונה מהמדרגה שלו. לי יש את המדרגה שלי. שהיא יכולה בכלל לא קשורה לא לילדים ולא לאישה, ויכולה כן קשורה, אז תלוי אם זה המדרגה שלי או לא. זאת אומרת, זה קשור למקום בתוכי שמוכן כרגע להתפתח, שמוכן כרגע להתפרק. מה המצבים שאתה רוצה ככה לחזור לעצמך ולהגיד לעצמך, אני יותר עמוק את התוכן, ידע? אז זה צריך לבוא מתוך מדרגה חדשה. אם לא, אז יכול להיות כמו לאכול אוכל שכבר לעשו אותו, זה חוויה לא נעימה. אז זה... בדיוק, לגמרי, זה כמו מדרגה חדשה. התפילה שלנו, שהלימוד שלנו, כשאנחנו מקיפים את התורה כל שנה, שאנחנו נהיה במקום אחר לגמרי. מי ליבי בוקר שירתה שנימדת
מלבד סדר, שירתה של אמא טבע. מליבי בוקע זמר אך כמיים, מסתחר ואף לא קל כנפיים, נשר בשמיים. מליבי בוקע God.